ערב לייב שלישי הסתיים, ונראה שמערכת היחסים בין אביב לסער עולה שלב. סערוש! אני ואביב מאוד קרובים, וזה כיף. גם אני קורא לו אביבוש, ברנש, כל מיני שמות שהוא גם קורא לי, הוא קורא לי ברנש. נראה שבין אביב למישה, הדברים עדיין לא לגמרי פתורים. לא מבין, זה לא ממש רוק, זה לא ממש מטל, זה לא ממש פופ, אתה לא ממש... אני אומר, אני שליט, כאילו, אני לא מבין, תסביר לי, בבקשה. אין לי סגנון אחד שאפשר להגיד, אני רוק, אני גרנג', אני זה... מעניינת אותי הרבה מוזיקה, מעניינת אותי קשת רחבה של סגנונות, ואני רוצה להיות, כאילו, אתה יודע, הכי טוב בהכל. רוני שוב מצליחה לרגש עם ביצוע חזק במיוחד. זה היה להגזים, כן? זה משבוע, מתוכנית לוחנית נהיה יותר... זה כבר לא נעים, תבינה? אז אני אפסיק, אני מלמל, אני מלמל פשוט בפעם הבאה. להטליה לעומתה, קצת קשה עם הביצוע שלה. באתי ורציתי... נמצאת שיר כזה, שלך. אה? נמצאת שיר. זה מצחיק. מה קרה שם? לא יודעת, עליתי לחוצה. לא יודעת, המנטורים הם לא ב... אלטו איגו שלך לא היה שם היום? לא, היום. התחבא, עזב, רץ. רגע אחרי שניצלה מההדחה, דנה לא מצליחה להירגע. למה את בוכה? כי אני מתרגשת. לא אמנתי שאני אשאר. אני מרגישה שהחזבתי את שרית בביצוע הזה, כי היא ציפתה ממני והיא מאמינה בי. ועצם זה שהיא בכלל הסתובבה אליי, זה אחריות מאוד מאוד גדולה, ואני כל כך אוהבת את האישה הזאת. מעבר לזה, גם היא לא הייתה משאירה אותי.